הכלב הטיפולי הוא באמת צריך הכשרה. הכלב צריך לדעת גם את התפקיד שלו, אבל יותר חשוב מזה זה המערכת יחסים בינינו ובין הכלב. ברגע שאנחנו מבינים את הכלב ואנחנו יודעים איך לעבוד איתו נכון, מכירים בצרכים שלו, נותנים לו את מה שהוא צריך, אז הכלב גם הנוי לעבוד איתנו ולעזור לנו בתהליך הטיפולי. כאשר הכלב מרגיש ביטחון איתנו, הוא מרגיש שהוא יכול לסמוך עלינו, הוא גם יכול ללכת ולעבוד עם אנשים אחרים שהוא לא מכיר. בעצם בקורס הזה אנחנו מקבלים המון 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 כלים, בעצם איך להפוך את הכלב לכלב טיפולי. אני ממליצה את זה גם לכל מי שרוצה לטפל יחד עם הכלב שלו, וגם לכל מי שרוצה לשפר את התקשורת שלו ואת הקשר שיש לו לכלב שלו. את הניואנסים הקטנים ושהם מאוד משמעותיים לכלב עצמו. פשוט קיבלתי כלב אחר, כלב שהרבה יותר טוב לו, נראה לי שזה קודם כל, עוד לפני שהוא כלב טיפולי. והקשר בינינו הרבה הרבה יותר טוב, אני מרגישה שאני הרבה יותר מבינה אותו וגם הוא מצליח יותר להבין אותי. אני יכולה להגיד שזה קורס שבאמת משנה חיים, ממש.